קוראים לי יוחדת ליפשיץ, הייתי 17 יום במנהרות, לא ישנתי כמעט, היה לי בעיה עם המזון, ובארבעה ימים האחרונים אני חליתי, פחדו שאני אגרום למגיפה במנהרות שם. כל יום הוא קריטי, גם בגלל התנאים, והתנאי מחיה שם מאוד קשים, והחמצן בתעלות הולך ואוזל, והפחד מהמלחמה שהם ינקמו בחטופים שלנו, תמות נפשי עם פלישתים, זה מה שהם יעשו. ואני פוחדת שכל יום יש שם עוד חברים בני 85 ויותר צעירים שלא יעמדו בלחץ הנפשי והבריאותי. והחובה המוסרית של הממשלה הזאת להחזיר אותם מיד, בלי היסוס, הביתה. אנחנו מחכים לכם, אוהבים אתכם, ובואו הביתה. האוכל לא היה רב מלכתחילה, אבל ככל שעבר הזמן, האוכל הלך ופחת. זה תנאים כמעט של רעב, אפשר להגיד. וככל שהזמן עובר, הנזק הולך וגדל, והיכולות של הגוף לשרוד את זה הולכות וקטנות. זה סכנת חיים, וזה מעבר, מחוץ לסכנת חיים, זה סכנה נפשית. חייבים להוציא אותם מיד ולעשות הכל כדי שזה יקרה. אני דניאל אלוני, אמא לאמיליה אלוני, בת השש. בשביעי לאוקטובר נחטפנו בברוטליות מהבית שלנו. הבנות שלנו ראו דברים שילדים בגיל הזה או בכל גיל לא צריכים לראות. צרת אימה. אתה מרגיש שאתה רוצה לצבות את עצמך ולהתעורר מהסרט הזה. אני מדברת ואני רועדת, סליחה, אני... זה היה מבעית, זה היה מפחיד. אין סדר יום, אין כלום. ישנים, בוכים. כל יום נוסף שעובר הוא נצח שלא נגמר. עדיין שם גיסי, אח שלו, בת זוגו, בת זוגתו ואח שלה. ואנשים שם בסיכון, אנשים יכולים למות כי החליטו פשוט לרצוח אותם. שחררו אותם, שחררו אותם עכשיו, מיידי, אין זמן. אני מתחננת בשמי, בשם שאר החטופים. שחררו את אחינו ואחיותינו עכשיו. אני הפעם נדבר בתור סבתא של תמיר אדר. הייתי 49 יום בתופת הזאת. אני מבקשת, מתחננת מכל מקבלי ההחלטות. תוציאו את הילדים, תוציאו את כולם. זה לא קל, לא למשפחות, לא להם ולא למשפחות, ולא לאף אחד. אני מבקשת, מתחננת, תחזירו אותם. ואני קוראת מפה, ואני חושבת שאני אולי אהיה פה לעוד הרבה אימהות וסבתאות שמבקשים את אותם בקשה. שחררו את הילדים עכשיו. עכשיו אני רוצה לראות אותם. לא כשאני אהיה בארון. עכשיו אני רוצה לראות. בבקשה, זה הזמן. תודה.